אני אקצר בדברים לכבודו של חכם ישועה, כי אנחנו בדרך עכשיו לתפילה גדולה בכותל המערבי, סליחות, בחצות, עם עשרות אלפי, אולי מאות אלפי אנשים, ביחד, כאיש אחד בלב אחד. כשהתחלנו אותם, התחלנו אותם חכם ישועה. ככה, רצינו להמשיך את מה שאבא עליו השלום היה עושה. חכם ישועה ככה דחף אותנו, בא איתנו, הרגענו, לא ידענו. חשבנו, יבואו 100, 200, 300, כמה יבואו? פתאום הגיעו שמה, אשר לא יספר מרוב. זה המספר האמיתי. אשר לא יספר מרוב. אי אפשר לספור. וזה ממש, אתה מרגיש את ה... סייעתא דשמיא, פלאית, פלאית, פלאית. חשבתי ככה בליבי, מה אני אספר? יש לי כל כך הרבה סיפורים. הדבר הכי חשוב לספר, זה האהבה הגדולה של אבא עליו, פלא, פלא. אני זוכר שהרב היה מספר את הסיפור שלו עם מפת עקום. לא יודע אם סיפרו, לא סיפרו פה. לא סיפרו. סיפור שהרב היה מספר אותו, והיה מספר אותו לא פעם ולא פעמיים ובהתרגשות גדולה. זאת אומרת שפעם חכם ישועה שאל אותו, אני לא יודע אם זה היה מלחמת ששת הימים או איזה מלחמה אחרת זה היה. חכם חיים. ששת הימים. כיפור? לא, בששת הימים בין אבי סמואל. בששת הימים בין אבי סמואל. בטח כולה, נאמרנו. הסיפור היה כך, לא משנה, זה או זה. הוא התקשר לרב, אמר לו, אנחנו נמצאים עם חיילים בתוך שטח אויב. כל החיילים שלנו אוכלים מנות קרב. נכנסנו, יש פה מאפייה. בדקנו, כשר, אבל זה פת אקום, מותר או אסור? הרב היה אומר, במקרה. במקרה היה פתוח לי הרמב״ם, מול העיניים. אמרתי לו, מה אתה שואל על פת אקום? כתוב שיכנסו חלוצי הצבא בגבול הגויים. מותר להם לאכול אפילו קוטלה דחזירה. ככה הלכה. הוא אומר לו, אני קורא לך. קרא לו את ההלכה, אומר, הרב היה אומר, במקרה היה פתוח לי. סוג של מקרה. אמר לו, מה אתה שואל על פת אקום? ודאי שמותר. וכך הרב, זה הסתיימה השיחה, זו הייתה שיחה בתנאים קשים, תחשבו, זה לא כמו היום פלאפונים, זה היה מתוך השטח, איך אתה יכול להתקשר, צריך לעבור מרכזיות. אחרי המלחמה, הוא בא לבקר, אומר לרב, נו מה עשיתם? אומר, אמרתי לחיילים, באמת, הרב אמר מותר, אבל אני אומר לכם, תראו, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, איך אפשר לאכול פת אקום? אנחנו נקבל לעצמנו לאכול מנות קרב. עכשיו, לא כולם דתיים, חלק כן, חלק לא. הוא סיפר את זה לרב. הרב, היה לו כל כך שמחה, התרגשות. היה מספר את זה, אומר, תראה מה זה. תראה מה זה חיילי ישראל, תראה מה זה צדיקים, תראה איזה... כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. אני שמעתי את זה מהרב לא פעם. כל כך היה לו שמחה מהדבר הזה, מהחסידות הזאת. באמת, יש עם כזה בעולם, איך אומר הרמב"ן, מנהג הצבאות, כל תועבה, יאכלו כל תועבה, יעשו כל תועבה. והתורה אומרת לעם ישראל, ונשמרת מכל דבר, אפילו מלשון הרע, מכל דיבור. יש עוד הרבה סיפורים לספר, אני... לא רוצה להאריך, יש פה דוברים אחרים. סיפור אחד אני התייעד לו, פעם הוא בא לרב לשאול אותו. אמר לו, הייתה לו שאלה. הוא אומר, אני לא יכול ללמוד תורה לא בטהרה. אבל אם אני טובל במקווה, כל הכדורים שבגוף, החום של המים, זה גורם למתפשט, להתכווץ. אני עלול לטבול במקווה, להתעלף מרוב כאב. ובתוך המים, סכנה. אז הרב אמר לו, שלח אותי איתו, אומר, שאם תתעלף בתוך המים, אז אני יוציא אותו. אמרתי לו, בדרך,
אם ככה, זה פיקוח נפש. טבילה זה לא פיקוח נפש, אפשר. דברי תורה לא מקבלים טומאה. אמר לי, אי אפשר ללמוד תורה לא בטהרה. ואני, זה, הזדעזעתי. מדובר בכאב שאדם יכול להתעלף בתוך המים. נו, אז תוותר על הטבילה. לא. זה סיפור, לא קלירי, קלירי ראשון. והסיפור האחרון שאולי סיפור, אולי סיפור, לא יודע, אבל אני, שעמדנו ליד המיטה של אבא, עליו השלום, בדרך, שם, לא ראינו כמה אנשים יש. אחר מישהו הבא מהפסקי דין, הפסק דין ש... שעם ישראל זכאי. כתוב במסעת השרים, שהצדיקים, כל היום מסנגרים על עם ישראל. הוא אסף 10 דיינים, תלמידי חכמים, לא דרשות, תלמידי חכמים, דיינים, שישבו ודנו, ושקלו, ולא מילים באלמה, אלא שעם ישראל זכאי, וצריך לבוא משיח צדקנו, וכתבו את זה, וחידשו את זה, וחתמו על זה, כמה וכמה פעמים. ואת הפסק דין הזה, את הפסקי דין האלה, חם ישועה ביקש רשות לשים בתוך הציון של הרב, שהרב ייקח איתו, אותם איתו, לבית דין של מעלה. וכמובן, אמרנו לו ודאי, מה השאלה? לקח אבי. זהו מורי ורבותיי, יש, אפשר לספר על, לכתוב, כמו אביהם של ישראל, חכם ישועה. רבי חיים. צריך לזה, ללמד את, ללמד את העם. אני אומר את זה לבנים כולם, זה דבר חשוב. אנחנו ראינו, אני כל פעם פוגש אנשים, אמרו לי, חזרתי בתשובה מאביהם של ישראל, מהכרך השני, מהכרך השלישי, כל אחד מספר לי מאיזה כרך הוא חזר בתשובה. זה גדולים צדיקים, ותתאים יותר בחייהם, יהיה רצון שימשיך בתפילה עלינו, על כל ישראל, לגאולה שלמה. הוא ייקח את הפסקים האלה בידו, לפני כיסא הכבוד, יעמיס טוב על עם ישראל לגאולה שלמה, אמן ואמן. חזק.